אני אגיד לך, השאלה הזאת היא שאלה מאוד עמוקה ויסודית. אני אגיד לך, הקדוש ברוך הוא, הרי הוא כל יכול. הוא יכל לתת לנו בקניין שלם את האור שלו עוד לפני החטא. יתר על כן, כמו שכתוב, הייתי אחד המפרשים, שכחתי את שמו, אומר, בכלל עד שמקשיב מה היה בדיוק גדרי חטא אדם הראשון, בוא נשאל שאלה, למה הוא בכלל ברא את עץ הדעת טוב ורע, אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא. יכול בכלל לחסוך מאיתנו את הכל. אבל אנחנו יודעים את התשובה, שלא נעמה דחיסופה. לכן ההנהגה בעולם שלא מקבלים את האור עד שאדם לא קונה את האור. מה הכוונה קונה? מוסר את הנפש ועובד את הקדוש ברוך הוא שיהיה לו קניין בדבר. לכן כשאדם מקבל את האור במתנה, וזה עדיין מבחינת מתנה, הפעמים הראשונות זה מאירים לאדם בהתערות הדלעילה. באותו רגע שמאירים לאדם, אנחנו יודעים, אדם אומר, אני רק רוצה להיות מלאך. לא מלאך, יותר ממלאך. השורש שלי, אני רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי, אני רוצה להיות משה רבנו. אבל מכיוון שאדם קיבל את זה במתנה, הוא לא קנה את זה. הוא לא קנה את זה, ואחר כך, ונתנו לו את זה במתנה, שבכלל ייכנס לדרך עבודה. ולכן, אין, למרות שאדם קיבל אור מאוד גדול, עד שהוא לא עובד, אין לו שום באמת התחברות אמיתית עם הדבר. זה, מדייקים את הדבר הזה, כתוב, חז"ל אומרים הרי, ראתה שפחה לים מה שלא ראה הנביא יחזקאל בן בוזי. הוא ראה מעשה מרכבה. היא ראתה יותר גבוה ממעשה מרכבה של הנביא יחזקאל. רבנו ארי כותב שהוא ראה בעולם היצירה על הים ובמתן תורה התגלה בכלל מעולם הבריאה ואפילו התנוצצויות מעולם האצילות. מקומות מאוד מאוד גבוהים. וכל אחד בעם ישראל ראתה שפחה. מה מדייקים פה? שימו לב איך קוראים לאותה אישה שראתה את זה. איך קוראים לה? גם כשהיא ראתה את זה נשארה שפחה. זאת אומרת היא לא השתנתה. למה? כי קיבלה את זה במתנה. קניין נעשה רק ככה השם ברא את העולם. זה סדר הבריאה. שאדם קונה את הדברים רק על ידי שהוא עובד. לכן אדם יכול לקבל אור משורש האצילות, ואם הוא לא עבד על זה, 24 שעות אחרי זה הוא יכול להיות בתאילנד. ואין שום סתירה לדבר. אין שום סתירה. כי הוא לא, כי זה חוויה, זה כיף כזה. זה כמובן להבדיל אלף הבדלות, אבל זה כמו שאדם ייקח איזה חומר ויעלה לאיזה עולם הזייתי, להבדיל, כי זה פה בקדושה וזה לא בקדושה. אבל מבחינת הקניין של האדם, אין לאדם שום דבר. אבל מאירים את זה לאדם שיתעורר בכלל מהשינה. אחרי שיתעורר מהשינה, מה אומרים לו? כנס לעבודה עכשיו. עכשיו תתחיל לעבוד. ודרך אגב, כל מהות העבודה בכללות זה בחושך. זה בהסתרה. כל העולם הזה זה הסתרה. קודם כל שבכלל באנו לעולם הזה, זה כבר הסתרה. אתה יודע מה הדבר הראשון שכל תינוק עושה שהוא יוצא לאוויר העולם? בוכה. הוא רואה לנו הגיע, הוא מתחיל לפקוט. הוא מבין שהוא הגיע פה לסיפור מאוד לא פשוט. אבל יש גם דרגות של הסתרה וחושך גם בתוך העולם. פעם הזכרנו את זה בנושא שזה קושיה על הגמרא במסכת מגילה. הגמרא אומרת על הפסוק במגילה, קיימו וקיבלו, קיבלו על עצמם, סליחה, קיימו על עצמם מה שקיבלו בהר סיני. ובמתן תורה קיבלו את התורה מיראה, ובשושן קיבלו את התורה מאהבה. אבל הרי לכאורה זה קושיה. הדבר, זה כתוב בגמרא, זה קושייה הטענה הזאת, למה? במתן תורה היה התגלות אלוקית שמבריאת העולם לא הייתה. הנשמות של עם ישראל מרוב השתוקקות ותשוקה להתקרב לקדוש ברוך הוא פרחו, לא רצו לחיות בעולם הזה. מתו והחזיר להם תל תחייה. ואילו בשושן, מה היה בשושן? וער שושן נבוכה. איך הרגישו, זה היה שלושה ימים, הגזרה, איך הרגישו בשלושה ימים האלה? שואה, ערב השואה, ככה הרגישו. המן היה קליפה קשה מאוד. הם הרגישו כמו בכניסה לגטאות, למחנות ההשמדה, עם ישראל. וקיבלו את התורה. וחז"ל, זאת אומרת, מה הרגישו בעצם? יראה נוראית. אז במתן תורה מה הרגישו? אהבה. אז, ואיך חז"ל אומרים? במתן תורה קיבלו מיראה, ובשושן קיבלו מאהבה.
זה בדיוק הפוך. תגיד, במתן תורה קיבלו מאהבה ובשושן קיבלו מירה. איך הפכו את זה בעצם? אבל זה, כזה, יש בזה מושג, זה נקרא ערך הפוך. מה שאנחנו יודעים שקיבלו מתן תורה מאהבה זה מצד ההתגלות האלוקית. האור האלוקי היה אור כל כך גדול שזה אהבת השם התגלתה אלינו. ואילו בשושן, בדיוק הפוך, היה חושך גדול והסתרה. זה מצד ההנהגה מלמעלה למטה. אז כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. אז הקבלה של נשמות ישראל בתוכם את התורה, את האמונה, את ההתחברות אל הקדוש ברוך הוא, בגלל שהיה התעוררות כל כך גדולה מלמעלה למטה במתן תורה, קנו את זה רק במדרגה התחתונה בנפש של האדם, שזה נקרא מהמדרגת העירה. וכיוון שהתחברו עם הקדוש ברוך הוא בחושך של שושן, אז הם קנו בנפש את זה במדרגת אהבה. זה ערך הפוך בין מההתעוררות הדלילה והקניין למטה. ככל שיש חושך יותר גדול בהנהגה, ואדם בכל אופן מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, הקניין והמדרגה שאדם קונה הרבה יותר גבוהה ממה שהוא יקנה בזמן ההתגלות. זה שהם יתענו זה מה שגרם להם? מה? זה שהם יתענו זה פרט אחד. הם לא נפרדו מהקדוש ברוך הוא. זה הנקודה. אחר כך זה שהם התענו והתפללו והתבודדו ומרדכי יצא בחובה של עיר והחזיר את... הלך מבית מדרש לבית מדרש. מה הוא צעק להם? מה הוא אמר להם? אתם יודעים מה זה היה הגזירה? הגזירה זה היה, הם הרגישו כמו יהודי בפתח של התאי גזים. זו הייתה תחושה נוראה, מה שהיה קליפה גדולה מאוד אמן. מה מרדכי בא וצעק להם? אין שום יוש בעולם כלל. אל תאמינו לכל המציאות הזאת. מה נעשה? תשבו על הרצפה, תקומו חצות, תשבו על הרצפה, תתחילו להגיד תיקון חצות, להתבודד, להתפלל, תבקשו מהקדוש ברוך הוא רחמים סייעתא דשמיא, וזה הייתה נקוד, זה נקרא נקודת ההתחברות בחושך. אחרי זה, זה בתוך זה, היה תענית, היה תפילות, היה כל מה שהם פעלו שם. אבל העיקר זה היה שהם לא נפרדו מהקדוש ברוך הוא בחושך הכי גדול. וכשאדם לא נפרד מהקדוש ברוך הוא בחושך הכי גדול, אז מה שקורה בלב, בנפש שלנו, זה החיבור הכי גדול. זה ערך הפוך בדבר הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.